תגיד אבא, מה אתה אומר? נעשה איזה פרסומת לסוכנות שחקנים, הטלפון, משהו יפה? תקשיב. בוא נעשה את זה משהו רציני. בוא נעשה את זה מסודר. בוא נעשה את זה מקצועי. טלפונים, אייפונים, עזוב את זה. בוא נלך למשהו שהוא מייצג ועושה את זה כמו שצריך. אתה מכיר מישהו? יש לך המלצה? תן משהו, אל תגיד סתם דברים. יש לי מישהו שהוא באמת אולי הבסט, אולי מהטובים שאני מכיר, רימון 2, בוא נבדוק אותם, תנו לנו אחלה עבודה. יאללה, סגור העניין, אני איתך. סגור. מזמן, אין קציצות. אני כבר מזמן הלכתי, אני כבר מזמן התקדמתי אם אתם חושבים. ניקח את זה דג, זה דג. יסתדר עם קציצות ופרירי, אתם חיים תקשיב רגע. אני כבר מזמן, וואי, בוא אנחנו לא... נתחיל כל קצת להזמין שעלה, אני מכיר את בועז, בגיד חבר'ה אין זמן, קחו סנדוויץ', אתה מוכן לרשום? אני מכיר את זה, די!